יש פסוק בספר ויקרא בפרק ו, פסוק ב' ופסוק ה'. הפסוק אומר, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה. היא העולה על מוקדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו, והאש על המזבח תוקד בו, לא תכבה, וביער עליה כהן עצים בבוקר בבוקר. זה פסוקים בפרשת צו, פרשה השנייה בספר ויקרא. יש ספר חסידי שנקרא צפנת פענח. צפנת פענח חיבר אותו רבי יעקב יוסף הכהן קץ. הוא היה גדול תלמידי הבעל שם טוב, יחד עם המגיד רבי דוב ממזריץ', שימש כרב בכמה קהילות, משנת תקוף למד 1770 בפולנה, שם הוא היה הרב, הוא נפטר בשנת תקוף מב 1782. הוא השפיע מאוד על החסידות, הוא הפך את החסידות בעצם לאימפריה. הוא כתב כמה ספרים, הכי מפורסם שלו זה ספר תולדות יעקב יוסף, וספר צפנת פענח גם יש לו, קוטונת פסים ובן פורת יוסף. אז הוא הגאון הקדוש הזה, שהוא בעצם מספר 2, אחרי הבעל שם טוב, אומר להסביר בדרך הלצה, הכוונה כמו מליצה, שזה לא באמת הפשט של הפסוק, אבל יש להסמיך על זה. משהו אמיתי כביכול לדחוף את זה בפסוק. רצונו לומר, כל אדם שנתמעט ויורד לגיהנום, חוזר ועולה בשבת ויום טוב וכיוצא. כל אדם שמסכן חטא, אז הוא הולך לגיהנום. כשהוא הולך לגיהנום, הגוף שלו מתמעט, נחסר. אבל מה? בשבת ויום טוב הוא יוצא מזה. מה שאין כן, אומר הפסוק, היא העולה על מוקדל המזבח כל הלילה עד הבוקר. רצונו לומר שמי שדולק אצלו בשבת האש כל הלילה עד הבוקר ומחלל שבת, אז אש המזבח תוקד בו גם כן אף בשבת. אז קודם כל אנחנו רואים שזה גיהנום של אש. שזה ממש לא גיהנום של בושה, או גיהנום שנקראת כל מיני אנשים שמסבירים בכל מיני אופנים מה זה גיהנום. דבר נוסף, אנחנו רואים משהו מפחיד, שאדם שמחלל שבת, אז אש המזבח תוקד בו גם כן אף בשבת. ואם תאמר, מאין יהיו עצים לגיהנום? אומר, אין עצים, הרי לא עובדים בגיהנום. אין עצים. הוא מפרש, מי שהיו סוסיו ובהמותיו מחללים שבת להביא עצים בשבת, אז מידה כנגד מידה מביאים לו עצים לגיהנום גם כן בשבת. אפילו אם לא אתה מחלל. אפילו הסוסים שלך. אתה נותן אותם מישהו ככה, אתה תעבוד, מה אכפת לי? למען ינוח עבדך ושורך וחמורך. לא עשית את זה. וזהו שאמר, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, היינו אפילו בשבת. למה? כי בביאר עליה הכהן, הכהן פה זה כהן און, וכהן מדיין שבקליפה. אומר, כמו שיש כהן בקדושה, יש כהן בתומה. מה הוא ביאר עליה? עצים בבוקר בבוקר. על הבוקר בשבת, הוא בא, שם עצים. איזה עצים? שמביאים אותם בהמות שחיללת בהם את השבת, והם שורפים את הבן אדם בשבת. וזה על זה שבן אדם חילל שבת. וזה חבל. לפעמים בן אדם הולך לבית כנסת, אומר, מה, אני אלך עכשיו חצי שעה ברגל? אז אני אסע. חבל. עם הפרארי שלך יביאו עצים שישרפו אותך. עם ה-BMW שלך, עם המרצדס, עם הסוברו, לא משנה עם מה. וזה חבל. מספרים שפעם אחד, אדם אחד חלם, שהוא מגיע לבית דין של מעלה. אמרו לו, תקשיב אדוני, אתה צריך ללכת בדרך הארוכה, בסוף, בסוף, בסוף להגיע
למקום שם ידונו אותך. הוא הולך בדרך, בדרך, פתאום הוא רואה מסעיות. מסעית זה מטריילר ענקית. הוא מנסה לעצור. לאן אתה צריך? הוא אומר, אני צריך לסוף השביל הרחוק הזה. אתה יכול לקחת אותי? אומר לו, אדוני, מצטער, אין מקום. מה אתה כל כך עמוס? הוא מסתכל, רואה חבילות חבילות, אבל כל חבילה כתוב השם שלו מאחורה. מה זה? זה חבילות שלי. מה זה? אין מקום בשבילי? מה זה? עבירות. חבילות, חבילות. הוא אומר, מה זה? זה, זה לא פייר. אני הבאתי את המסע הזה, בזכותי המסעית נוסעת. אין לי כוח, אין לי מקום לעלות. עוברת עוד מסעית. 12 מסעיות מלאות בכל רע. לא בכל טוב, בכל רע. כל העבירות, כל הזה. טוב. אחרי 12 מסעיות, פתאום מגיעה איזה מכונית חיפושית קטנה. משהו קטן כזה. הוא דופק אצלה, לו, יש לך מקום? הוא אומר לו, כן, יש ספסל שלם ריק מאחורה, בוא, בכבוד. אומר לו, מה אתה? אומר לו, אני המצוות שלך. אומר לו, אז איפה הם? אומר לו, יש תא ליד הנהג, איפה ששמים את הרישיון. תא הקטן הזה, אומר לו, שם עם המצוות שלך. אז הוא חושב, אומר, או, תאר לך, הייתי עושה גם הרבה מצוות. איך הייתי יכול להגיע? ואז הוא התעורר. אז לפעמים בן אדם, גם עד שמראים לו את העבירות שלו, גם עד שמראים לו את המצוות שלו, איפה אתה נמצא, איפה אתה אוחז, אומר, או, עזוב, היה שווה, איך, הייתי צריך ללכת ברגל את כל זה. אבל זה בעצם האדם צריך לבוא ולחשוב מצוות כנגד עבירות. עבירות כנגד מצוות. לא שווה לך לבוא לחילול שבת ולהישרף באש, הגיהנום, ולהרוויח תפילה במניין. לא שווה. וגם לא לימוד תורה. לא שווה. אדם שלא יכול, יש כאלה אנשים צדיקים מראי שמיים, אין להם בית כנסת ליד הבית בשבת, הם כל שבת באים, סוחרים כל שבת איזה מקום ליד בית כנסת. מגיעים עם כל הסירים, עם כל הזה, עם כל הזה. חם בן ציון, הרב בן ציון אבא שאול, היה צריך למסור שיעור בבית כנסת אור רחל, וזה היה רחוק מאוד מהבית שלו. אז כל שבת עוברים דירה לבית כנסת ליד, לבית ליד הבית כנסת. עם כל הסירים, עם כל הבישולים, עם כל הזה, הולכים, כל שבת. אין לך מנוחה. זה שבת, חוזרים. למה? זה שיעור תורה. ואי אפשר ללכת ברגל. זה הרבה זמן. אז יש אנשים שעושים ככה, חשוב להם תפילה במניין, עושים ככה. הכסף מנהלן. זה לא בעיה שלך. אתה רוצה עוד שבת חוזרות. אבל לפעמים בן אדם אומר, או, יש לי הזכרה, אני חייב לבוא להגיד לאבא שלי קדיש, להגיד לאבא שלי הפטרה, לקנות לו הפטרה, הוא באמת קונה הפטרה מפציץ. בדרך כלל מוכרים את זה בבית כנסת, 18 דולר, 18 שקל. 5,000 דולר! שתבח שמולל. הגבאי אומר, חבל שיש לו רק אבא אחד. אם היה לו כמה אבות, והיה ברוך השם בא אלינו כל הזמן. קונה 5,000 דולר, עולה, אומר את ההפטרה, אומר קדיש, חוזר בשבת אחר כך עם הרכב. אבא שלך צועק בגיהנום. אל תבוא להגיד לי כלום. תעשה טובה. לא צריך את הקדיש שלך, לא צריך את ההפטרה שלך, לא צריך את התרומה שלך. אתה שורף אותי במה בעבירה בכל שנייה של עברה. אש המזבח תוקד בו, ואבא נהנש על זה אם הוא לא חינך מספיק את הבן שלו כמה זה חילול שבת. אם הוא אמר לבן שלו זה רק המלצה. לא כדאי לנסוע בשבת. יש הרבה הרבנים, אז לא כדאי. אז הבן אדם אומר, מה זה לא כדאי? לא כדאי זה חומרה. או לא כדאי ללכת לים מעורב. לא כדאי. כדאי מאוד ללכת למקווה. זה כאילו כמו מרשם של ויטמינים. כדאי מאוד לקחת ויטמין A, ויטמין B, ויטמין C. אם לא, אתה לא תמות מזה. לא כדאי לאכול מאכלים רבויים בשומן, כי זה יכול אולי להזיק לך בהמשך. עזוב אותך. בן אדם אומר, עזוב, עכשיו טעים לי הטוסט הזה עם הגבינה צהובה המטפטפת וכל הפלפל צ'ומה וכל הדברים הטובים. מה אתה אומר? מה יעשה לי אחר כך? עזוב אותי עכשיו. אם זה רק לא כדאי, אז עזוב. אבל האדם צריך לדעת שזה לא לא כדאי. אש המזבח תוקד בו. ואם בן אדם לא מבין מה זה, שידליק גפור, ועם הגפור ידליק את הנר של ההבדלה, עם האבוקה. ייקח את האצבע, יכניס לשם, ויספור עד 10. מהר. מה שישאר לו מהאצבע, אם יישאר לו, זה אפילו לא 1/60 מהגיהנום.
אז כבר היום מישהו אמר לי, וואו וואו וואו, אתה מפחיד עם הגיהנום, אין מישהו שמסוגל לשמוע מה שעשית, עשינו שיעור על גיהנום. זה הרב ירון, שיהיה בריא, ביקש ממני לעשות שיעור על גיהנום, אמרתי, אם הרב מבקש, צריך לעשות. עשיתי שיעור על גיהנום, וזה גורם להפחיד. אבל זה שיעור אחד מתוך כמעט 800 או 900 שיעורים. המטרה שלנו לא להפחיד, המטרה שלנו בסך הכל לבוא, ולהראות לאנשים, תיזהר, יש לך תמרור עצור. ואדרבה, התמרור הזה, או השוטר הזה, או כל דבר אחר, הוא זה שבא, שוטר טוב, הוא לא רוצה לעשות לך דוח. שוטר טוב, מה הוא עושה? זה שתראה אותו, ושלא תעשה עבירות. הוא לא צריך עבודה. שוטר טוב, מעדיף שכל היום יישב בתחנה, יש לי כוס קפה. שוטר רע, מה הוא עושה? רוצה את האקשן, רוצה את המריבות, רוצה את המכות. שוטר טוב, מה הוא רוצה? רוצה שאף אחד לא יעשה עבירות. אז הקדוש ברוך הוא שוטר טוב, הקדוש ברוך הוא לא שוטר רע. הוא לא רוצה שאנחנו נעשה עבירות וגיהנום וניכנס ונלך ונצא ונשתגע, לא רוצה. הלוואי והגיהנום יהיה מושבת. החלום של הקדוש ברוך הוא שהגיהנום יהיה, כל התנורים יהיו סגורים, כל האש תהיה סגורה, הכל יהיה בסדר, מה קרה? מושבת הגיהנום. זה החלום של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לעזור לקדוש ברוך הוא לסגור את המקום הזה. לא להביא לו אנשים, לא להביא לו נשמות, לסגור את המקום הזה. על ידי זה שאנחנו נבוא ונזהיר אנשים, אל תלך לשם, זה מסוכן. זה מסוכן. היה פעם אחת, פה בארץ, לצערנו, איזה ערבי אחד, עם אח שמו וזכרו, שהוציא סכין והתחיל לדקור אנשים ברחובות. לא פעם אחת היה. אז מיד אנשים התחילו לצעוק, תיזהרו, תיזהרו, הלו, יש שם מישהו משתולל, תתרחקו, תתרחקו. איך שאמרו את זה, אנשים רצו, השתגעו. אני לא ראיתי אפילו בן אדם אחד שאומר, תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה מפחיד אותנו, מה? עזוב אותך, תן ללכת, נפגש איתו. מה אתה צועק? מה אתה מביא לי את הילדים? למה? זה מחבל, הוא יהרוג אותך. גיהנום זה הרבה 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 יותר מסוכן ומפחיד ממחבל. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שלא נהיה לשם ולא נתקרב לשם, וננצל מדינה של גיהנם, וכל משאלות ליבנו יתקיימו לטובה, אמן.